טוב, אהלן, ערב טוב. אני אספר לכם על החברה שלי, חברת פיגי, חברה שהקמתי עם שותף לפני 2.5 שנים, ונספר דרך המצגת הראשונה שלנו. אני אקדים מראש שמה שאני אגיד לכם והמצגת שאני אראה לכם יהיו מאוד שונים ממה שראיתם עכשיו מאפרת. ואני חושב שזה דווקא נחמד, גם כי זה מזכיר לנו שאין דרך אחת נכונה לעשות דברים, אלא יש כל מיני גישות וכל מיני דרכים, והמטרה למצוא את הדרך שנכונה לכם. והמצגת שאני עושה, אני אפילו לא אנסה להגן עליה במובן של להגיד למה זה נכון לעשות ככה, אבל אני אספר לכם למה זה היה נכון לי לעשות ככה, בגלל מי שאני ובגלל התחום שבו אני עוסק ובגלל איך שטבעי לי להציג ולעשות דברים. אז אחד הדברים שדווקא דומים למצגת של אפרת זה שהדבר הראשון ששמנו זה את התמונות של שני היזמים הנאים שהקימו את המיזם, והסיבה לזה היא שחשבנו שזה אחד מהסלינג פוינטס העיקריים שלנו. שנינו יזמים פעם שנייה, הקמנו בעבר חברות מצליחות, ובאיזשהו מקום רצינו להתחיל את השיחה בלהגיד לבן אדם שיושב מולנו, אתה מדבר פה עם אנשים שיש להם טרק רקורד טוב, שהם כבר הצליחו במה שהם עושים, הם מכירים את המטריה, וחשבנו שזו דרך נכונה ככה לאפס את הכוונות של המשקיע שאנחנו יושבים מולו, לפתוח את השיחה באיזשהו ניואנס כזה של כדאי לך לתפוס אותנו ברצינות. עכשיו, אפשר להתווכח אם זה נכון או לא נכון, אבל זה מה שהרגיש לנו, ואני חושב שזה גם מדגים עיקרון חשוב תראו, אני עומד עכשיו מולכם, יש לנו 25 דקות, שזה לא מספיק דרך אגב, אדווה, פעם באה להזמין אותי לשבועיים או משהו כזה, כי אני אוהב לדבר על כל דבר המון זמן, אבל 25 דקות, בואו, כרגע יש לי אני חושב שההקשבה לא רעה, כזה קרוב ל100%, אבל זה ילך וידח. וזה לא בגלל שאני לא בסדר או אתם לא בסדר, זה כי ככה זה. יש לנו attention span מוגבל, וגם כשאתה יושב מול משקיעים בפגישה, באים מרוכזים, בכמה דקות הראשונות הם עוד מאוד איתך, לאט לאט הראש שלהם ילך לכל מיני כיוונים אחרים. אז אני בעד לנצל את הרגעים הראשונים למסרים העיקריים, לסלינג פוינטס העיקריים שלכם. לא חייבים להתחיל מהסדר הליניארי של איזה בעיה אנחנו באים לפתור, או מה השוק, או מי אנחנו. אפשר להתחיל בכל מיני דרכים. תחשבו איך לפתוח בצורה שתיתן לכם הכי הרבה מומנטום, שתמשיך את ההקשבה של מי שמולכם, שתייצר סקרנות ועניין. כמו שאתם תראו, עוד עיקרון שאני מאוד מקפיד עליו במצגות, הוא מעט מאוד מלל. ספרתי באחד השקפים של אפרת, שהיו מאוד טובים דרך אגב, כן? אני לא מלכלך על קולגות, אבל ספרתי, היו למעלה מ-90 מילים. תקשיבו, בואו, אתם עומדים עכשיו מולי ובוהים בשקף הזה כבר 2 דקות, אף לא אחד מכם קרא את כל המעט מילים שיש פה על המסך. זה די בלתי אפשרי לקרוא מה כתוב על המסך בזמן שמדברים אליך, והכי גרוע זה שמקריאים לך בזמן שמקרינים משהו. אז אני באמת מעט מאוד מלל, משהו כזה שיתפוס את העין, שייתן לך את הכיוון העיקרי, וכל השאר אתה משלים בעל פה. אוקיי, אז פיגי. אנחנו מציגים פיגי, מה אנחנו עושים? אנחנו Personal Documents Creator for Gen Z. אוקיי, אני מקווה שזה מדבר בעד עצמו על מה זה אמור להיות. מערכת ליצירת תכנים שמיועדת לאנשים שצעירים מאיתנו באי אלו שנים. ואז יש כאן סדרה של שקפים שנאמנים לעיקרון הזה של להעביר רעיון בצורה מאוד ויזואלית, עם מינימום מלל. נגיד פה אנחנו אומרים, ככה נראה היה מעבד תמלילים כשהייתי בכיתה ח', זה הפעם הראשונה שהשתמשתי בו, ככה הוא נראה היום. כמו שאתם רואים, כמעט שום דבר לא השתנה. אבל העולם זה לגמרי לא אותו עולם. והאנשים שמשתמשים זה לגמרי לא אותם אנשים. הילדים שהיום בכיתה ח', ילדים שגדלו על מובייל, על טיק טוק, הם לנסות לגרום להם להשתמש באותו כלי שאנחנו השתמשנו בו לפני 30-40 שנה, זה לא הגיוני, נכון? יצרנו כאן איזושהי המחשת צורך, עם מעט מאוד מלל, עם משהו שעובר בצורה מאוד ויזואלית, מאוד פשוטה, והמטרה, תראו, בשלב הזה הרי אין לנו המון מה למכור, עוד לא ייצרנו שום דבר, עוד לא גייסנו צוות, עוד לא גייסנו כסף, אין לנו שורת קוד אחת, אז אנחנו יכולים רק לחלוק איזה סוג של חזון. וחזון זה דבר נורא חמקמק, זאת אומרת, זה לא משהו קונקרטי, היה הרבה יותר, אם הייתי בא ואומר בצורה מאוד קונקרטית, כמו שאפרת עשתה, להגיד, הנה השוק, בשוק יש בעיה, הנה הפתרון שאנחנו מציעים, הנה איך הוא שונה מפתרונות אחרים, זה אחלה, אבל זה מתאים לסנריואים שבהם יש לכם באמת משהו נורא פרקטי. לנו לא היה משהו פרקטי, באנו ואמרנו, אפשר לייצר מסמכים שיהיה יותר כיף. וזה יהיה נורא מגניב, ונדמה לנו מהניסיון שלנו, ומהזה שזה גם, זה יכול לתפוס, ואז אנשים באמת ישתמשו בזה, וזה באמת יהיה שווה כסף. זה חזון די אמורפי.
בסדר? ונורא קשה לקחת חזון אמורפי כזה ולשכנע באמצעים נורא לוגיים. אם הייתי בא ואומר, יש, לא יודע, 2 מיליארד אנשים בעולם עד גיל 24, וככה וככה, זה נורא לא מחובר לדבר עצמו. אז המטרה היא לנסות באמת להיות כמה שיותר קונקרטי ולחבר אנשים לחזון שלך. וידאו? כן. הנה, אני מראה לכם סתם, זה משהו שהראיתי למשקיעים. הראיתי להם איך הגעתי לרעיון הזה. והרעיון הזה הגיע כשפעם נסעתי בסאבווי בניו יורק, ולידי עמדה בחורה צעירה, בטח בת 15, 14, משהו כזה, וראיתי שהיא במהירות מטורפת, עובדת שם על הטלפון שלה ועושה מצגת, ואמרתי כאילו, הולי שיט, זה דור של, תסתכלו, בתוך התא פיתום בקר הזה, בצפיפות המטורפת, היא עומדת שם, אמרתי, וואו, גדל כאן דור שבכלל יוצר, שיש להם, הם סוג אחר של אורגניזם ממה שאנחנו היינו, כאילו, ואמרתי, איך יכול להיות? בואו ניתן להם, הם יודעים לייצר, הם נורא אוהבים לייצר, קודם כל הם אוהבים לייצר במובייל, אוקיי, אין להם מחשבים לרובם, הם אוהבים, הם גדלו עם מובייל, הם עושים הכל במובייל, הם עושים הכל, הם נוגעים בזה, אני זוכר שהוויז'ן שלי היה, אמרתי, זה, בשבילהם לייצר תוכן זה כמו לבשל, הם לשים את המצרכים ונוגעים בהם בידיים ומפסלים את הקציצות או את העוגה, ואז כאילו זה תואמים תוך כדי, זה לא איזה תהליך כזה של לשבת על מקלדת ליד מול מוניטור. אוקיי, אז ניסיתי להתחבר כאן בצורה מאוד שונה מהגישה שאפרת הראתה, שהייתה הרבה יותר לוגית מסודרת. ניסיתי לייצר כאן איזה emotional connection, כאילו לראות לבן אדם, לספר לו רגע מאיפה בא לי הרעיון, ואיך אני זה, ואז כשאני מדבר, אני מתלהב, ואני זה, כי אני לא מציג משהו טכני, אני באמת, וניסיתי לרתום אנשים להתלהבות הזאת, אוקיי? אז זה סגנון מאוד שונה. אחרי זה בכל זאת שמנו כאן, אי אפשר בלי קצת סטטיסטיקות וזה, לא חייבים לעבור על כולן, כשהמטרה היא כאן גם כן, ניסינו שזה יהיה מאוד ויזואלי, מאוד כאילו סטייטמנט גדול, קל לראות כאילו 60% מג'ן זי are creators, זה מסר די קליט, די פשוט, לא צריך כאילו לקרוא הרבה פרטים קטנים, שהמטרה כאן היא שני דברים, א', לתת איזשהו בסיס למה שאנחנו חושבים, להגיד יש גם חשיבה לוגית מאחורי זה, וב', להראות למשקיע שלכם שאתם דוברים את השפה, שאתם יודעים לעבוד, זאת אומרת, להראות לו, תראה, זה לא רק רעיון שחשבתי עליו בזמן שנסעתי בסאבווי, אלא יש כאן, עשיתי גם מחקר, אני יודע לתקוף בעיה בצורה מתודולוגית, אוקיי, אני רק נראה אידיוט, כאילו, אני יודע לעבוד זה, אז חשוב פה להראות איזשהו סוג של רצינות, בזה שאתם באמת, יש לכם איזשהו גיבוי לחומרים, וזה לא רק ממוכיחם הקודח. אוקיי, עוד כמה שקפים מהסוג הזה. כן, תעשי פליי סתם, זה עוד וידאו שהראינו על, אמרנו, תראו, לתת הנה שני טינג'רים שמו להם טלפון, ביקשו להם להשתמש בו, והם פריקן לא יודעים מה לעשות עם זה. עכשיו, זה כאילו היה המחשה, א', זה מצחיק, זה כיף, זה אופי, אתם כאילו נהנים מזה, זה נחמד, זה שובר שגרה קצת, וב' זה נותן איזה, שוב, בסוף, בן אדם יוצא מהפגישה, והוא זוכר את זה. אוקיי, הוא זוכר את הוידאו הזה ואומר, כן, וואלה, כאילו באמת הוא מתחבר לרעיון. אוקיי, ניסינו באמת לייצר כאן איזשהו משהו שהוא הרבה יותר לחבר אנשים לרעיון. שוב, כי בשלב הזה זה מה שיש לכם, יש לכם רעיון, יש לכם חזון, אין לכם עוד משהו מוצק שעבדתם עליו המון והוא מאוד מוכן ומאוד בשל. אני ארוץ ממש זריז, תראו, נכנסתי פה לכל מיני פרטים על איזה סוגים של דברים אפשר יהיה לייצר עם המערכת, הנה, יש לנו מצד, יש פה סרטונים, לא משנה, נראה, עשינו גם דמוים של איך ייראה המוצר, הוא יראה ככה, הוא יראה אחרת, רמז, הוא לא נראה שום דבר דומה למה שזה כמובן. ניסינו לתת כאילו עוד ועוד פרטים ולתת עוד תחושה שחקרנו את זה לעומק, שיש לנו תוכניות מגובשות, שאנחנו לא באים כזה ישבנו, אמרנו, וואי, איזה מגניב יהיה לעשות סטארט-אפ, אז בואו נעשה מצגת ואולי מישהו ייתן לנו כסף, ואז גם באמת נעשה את זה. אלא אנחנו באמת מחויבים לזה וחשבנו על זה לעומק וזה וכל השאר. הנה משהו מאוד מביך שיש בכל מצגת, זה מיצוב של איפה אנחנו ביחס לאחרים בשוק. עכשיו, תמיד זה מין דיאגרמה כזאת עם שני צירים, ובסוף להגיד, אנחנו כאילו נמצאים בטריטוריה, יש מלא גורמים, אבל לנו יש טריטוריה שלמה מצלמנו. שוב, זה קצת סטנדרטי, מצפים לראות את זה, אני לא חושב, הגענו כבר לשקף 20, ממילא אף אחד כבר לא מקשיב בשלב, אוקיי? זאת אומרת, זה הרבה פחות משנה הדברים האלה. הדבר החשוב הוא באמת לתאר את החזון שלכם, ממשהו אחד אתם יכולים לקחת מהדוגמה שלי, להבדיל מהדוגמה של אפרת,
זה שאני הייתי הרבה פחות מתודולוגי, והרבה יותר מפוקס על לייצר איזושהי הרגשה, סביר להניח ש9 מתוך 10 משקיעים שהיו רואים את המצגת הזו לא היו מתרשמים ממנה, אני חיכיתי לעשירי שבאמת התחבר אליה, אוקיי? ולמזלי מצאתי אותו, זאת אומרת, אותם. זאת אומרת, מצאתי כמה משקיעים שהתעניינו בזה, באמת גייסנו כסף. גייסנו על סמך זה שהצגנו, ניסינו לחבר אותם לאיזשהו חזון, לא בהכרח להגיד להם, בשלב הזה הרי, תראו, לא משנה מה אתם חושבים שהסטארט-אפ שלכם יעשה, זה ישתנה 1000 פעם במהלך הדרך, השוק ישתנה, הכל ישתנה, העולם ישתנה, הצרכנים ישתנו, המודל העסקי ישתנה. אז אני חושב שצריך פחות פרטים על התוכניות שלכם לעומקם, ויותר באמת להתחבר לחזון, להגיד, יש שם דבר שאנחנו מרגישים אותו בעצמותינו, אנחנו מלאי פשן לגביו, בא לנו לעשות אותו, ואנחנו אנשים מוכשרים שיש להם סיכוי להצליח לעשות את זה. כן. אני רוצה לדבר שם מסקנה, מה שאתה מנסה להגיד שמיזמים שלא מסתמכים על פיין, נקרא לזה, אז הם לא צריכים ללכת במצגת הסטנדרטית, אלא בעצם ללכת בתשובה שלך. אז אני אחזור על הדברים למי שלא שמע, כי נקראת את זה בצורה מאוד טובה. אתה אומר, מיזמים שלא מבוססים על פיין, צריכים להיות פחות מתודולוגיים ולוגיים בגישה ויותר השראתיים. כן ולא, אני לא יודע אם זה בהכרח מיזמים, יש כל מיני, זה אני, אוקיי, ככה אני יודע לעבוד. עכשיו, לא במקרה, אני לא הגעתי לעשות סטארט בזה שישבתי וחשבתי, אוקיי, יש, כמו שאמרתי, 2 מיליארד טינג'רים בעולם, והם מייצרים בממוצע 1.7 מסמכים ביום, ויש כאלה שחושבים ככה. אני לא כזה. אני יותר באמת בא מאיזה, בא לי, ראיתי את הבחורה עוד בסאבווי, ויצאתי מסוחרר ואמרתי כאילו, וואו, חייבים לעשות משהו, אוקיי? אז אני פועל בדרך שלי, אז אני לא אומר לכם שזה נכון ומה שאפרת הראתה לא נכון, אני אומר יש כל מיני גישות ותתחברו למה שאתם מתחברים. כן, בסוף. כן. באתם עם המשקיעים על why us, כאילו אתם לא ג'ן זי, אז השאלה אם זה הפריע להם שאתם לא ג'ן זי, והשאלה השנייה זה איפה הוולידציה שעשיתם, אם זה לא נכנס גם אחלה שאלות. אז השאלה הראשונה הייתה, מי אנחנו שנמצא פתרונות לטינג'רים כשאנחנו לא טינג'רים? אז אמרנו, גם החברה הקודמת של אילן ראונד, זה הייתה מין וידאו צ'אט לטינג'רס, אני הבאתי ב-MTV הרבה שנים, בזה, אז הבאנו קצת זה וזה ענה על השאלה, אבל עזוב משקיעים, כאילו לגייס כסף זה החלק הקל, אחרי זה גם צריך לייצר את הדבר הזה, ואז באמת התחלנו להביא כל מיני עובדים שהיו כל מיני כזה, היו לנו 2 כוכבות טיק טוק, שעבדו איתנו וכל מיני כאלה, ובאמת אלוהים אדירים, זה כאילו העתיד שחור משחור, מדובר בחבורת מופרעים, כאילו, ברגע שהם יקבלו את ההבטחות לניהול העולם, הלך עלינו, כאילו, אז זה היה נורא מעניין. והשאלה השנייה ששאלת? ולידציה. אז תראו, זה נורא מעניין, כי ולידציה זה גם כן חמקמק, הרי זה לא שאתה תמצא, אם היינו עושים משהו שהוא מאוד B2B, או אפילו B2C, אני חוזר לרעיון של אפרת מקודם, היא יכלה בהחלט לעשות סקר על האם יש פתרונות לזה, ולברר עם כל מיני קופות חולים על כמה תביעות מגיעות מחול, ועל איזה, ובמקרה שלנו זה לא משהו קונקרטי שאפשר להוכיח אותו. אז מה שעשינו, זה היה נורא מעניין. הלכתי לבת שלי, שהיום בת 19, אז הייתה בת 17, תינוקת בת 17 כשהתחלנו, ואמרתי לה, אני רוצה שתדברי עם חברים שלך ותאפשרי לנו להיכנס לגוגל דרייב שלהם, כדי שנראה איזה מסמכים הם מייצרים. והיא אמרה, אין בעיה, ושלחה לקבוצת וואטסאפ של מדריכים בקייטנה, שהיא הדריכה בקייטנה באמריקה, ואמרה, אבא שלי עובד על זה משהו, אם אתם מוכנים לשלוח לנו את הסיסמה לגוגל שלכם, והוא ייכנס. עכשיו, לא רק ש50 מתוך 50 בערך שלחו את הפרטים שלהם, הם שלחו את זה בקבוצה. הם אמרו, אין בעיה, זה ג'ימל וזאת הסיסמה שלי, בבקשה שייכנס, יעשה מה שהוא רוצה, סבבה. אז הנה למדנו דבר אחד, הם לא נורא מודאגים משאלות של פרייבסי. דבר חשוב. מה זה? ישראל זה היה עובד? לא יודע, אבל כן, זה היה באמריקה. ואז ראינו גם כל מיני דברים נורא מעניינים, ראינו שהם מייצרים בממוצע למעלה ממסמך ביום בגוגל דרייב. התחלנו לראות איזה סוגים של מסמכים, סיווגנו אותם לכל מיני סוגים, וראינו שיש המון שהם נורא קונקרטיים, עבודות לבית ספר, לא יודע, מכתבים, דברים כאלה, וגם המון מסמכים שאלוהים יודע מה הם התכוונו לעשות שם, אבל אמרנו, וואלה, אז אולי המסמכים הם לא תמיד purposeful, זאת אומרת, למדנו המון דברים. למדנו נגיד של-90% מהמסמכים שהם מייצרים יש את אותו שם, קוראים להם Untitled Document. וזה היה שיעור נורא חשוב, כי אמרנו, כל התפיסה שלהם של מסמכים זה לא משהו כזה שמתויק ותמיד אפשר למצוא אותו, אלא זה משהו שיוצרים אותו, חולקים אותו, ואז הוא נמצא שם, ואם נורא צריך אז מוצאים אותו. אז כן, זה נגיד אחד מהסוגי ולידציה שעשינו. כן. יש פה בעיניי תרגום מדהים של מה שיש לך בראש לתוך מצגת.
זה בוויזואליה ובאיך שזה מוצג. תודה. השאלה שלי זה האם זה משהו שאתם עשיתם לבד, האם יש מישהו שיודע לעשות את הדבר הזה? בגלל שלי לפחות, ואני בטוח שלהרבה אנשים אחרים, התרגום הזה, אם יש שירות שעושה אותו, זאת אומרת שמישהו יודע לקחת את מה שאתה רוצה לשים במצגת, לתרגם אותו גם ברמת התוכן, אבל בעיקר ברמת הוויזואליה, זה פגז, זה חוסך את כל העבודה הקשה, ולפעמים חוסך גם כן נפילה של זה. איזה כיף שאתה אומר את זה, גם כי זה כיף שאומרים לך דברים נחמדים, וגם כי המוצר שלנו היום, אם תראו אותו, אני אשלח את ה-URL אחרי זה, זה מה שהוא עושה. אתה כותב, אני רוצה שתעשה לי מצגת על, אני לא יודע, יסודות הדמוקרטיה, סתם נושא, אני לא יודע, שבא לי לראש איך שהוא די, יסודות הדמוקרטיה, זה אומר לך אין בעיה, ואז מייצר לך לבד מצגת שהיא כבר מעוצבת והכל, ואחרי זה אתה יכול לשנות אותה, כי סביר להניח שהיא לא תהיה בדיוק מה שאתה רוצה, אבל זה חסך לך את השלב של להתחיל והכל. לגבי מצגות, תראו, אני מאמין באחת משתי גישות. אם יש לך מעצב ממש טוב, ואילן שותף שלי הוא מעצב גאון, אז כאילו הוא ייצב את זה וזה יצא נורא יפה. מה זה? זה לא רק העיצוב, זה פה גם נכון. של הראייה שלך לתוך. מסכים. אבל אני אתייחס ספציפית לנושא של העיצוב, אני רק אגיד, נכון, אני מבין שזה בהקשר יותר רחב, אבל אני אתייחס רק לאספקט הזה, כי זמננו קצר, אני אגיד או שיש לך אילן ואז סבבה, תעצב מצגת נורא יפה, או שאל תנסה בכלל. תבין, מצגת שהיא הכי שחור לבן, בלי שום קישוט, עובד מדהים. מה שעובד הכי גרוע זה כשאתה מנסה כאילו לראות חתיך ואתה לא. יש לי הרבה ניסיון בזה, אז אני יכול להגיד. כן. אפשר במילה על ההבדלים בין החוויה שלך במצגת הזאת של פיגי למצגת הישנה שלך בפלייבאז. בטח. ואני נורא מתחבר למה שאתה אומר על זה שכאילו זה צריך להיות כמה שפחות מלל, אבל בכן יש כמו שאתה חושב, רק אני שואלת כמה זה צריך להיות מעוגן בשביל הפולו-אפ, כאילו שאז נשמע מעולה. אוקיי, מדהים, אני אקרא את השאלה שלך ואני אענה על דברים אחרים מה ששאלת, גם על הדרך. אני אגיד, תראו, קורה דבר בעצם, אולי זה משפט הסיכום שלי, כשאתה מייצר מצגת, קודם כל, עזבו, עוד לפני שמשקיע אחד רואה אותה, זה הזמן שבו אתה לוקח את הכאוס הזה שיש לך בראש ואתה מקנקרט אותו לאיזה משהו הרבה הרבה יותר מסודר. אז אפילו אם אחרי זה, אתה תגיע למסקנה שעזבו, הסטארט-אפ הזה לא נועד לקרות, בוא נשכח מהתוכנית הזאת, זה מדהים שעשית את התהליך הזה, אוקיי? זה נורא עוזר לך. הרי הסטארט-אפ אתם ישבתם, חשבתם, ישבו שני חבר'ה מסטולים, חשבו על מה לעשות סטארט-אפ, היו להם 8 רעיונות, בסוף כאילו 8 רעיונות, לקחו אחד זה. פתאום פה אתה צריך להגיד, רגע, מה בדיוק הבעיה שלי, מה בדיוק אני פותר, כמה תקציב צריך, מה הרודמפ, אתה קצת שואל את עצמך את השאלות האלה. וגם אם אין להן תשובות מדהימות בשלב הראשון, כי זה רק התחלה, לפחות התמודדת איתן. אז מה שאתה רואה כאן זה כבר תוצר של התהליך שעברנו תוך כדי הדבר הזה, של לקחת את כל המחשבות האלה וכל הרעיונות וכל הזה, ולנסות לסדר אותם באיזו צורה יותר זה. עכשיו, שאלת איך זה שונה מהפעם הראשונה, מהחברה הראשונה, וואי, הכל שונה. כאילו, זו שאלה, אני אעלה על זה בהקשר הרבה יותר רחב. לעשות חברה פעם שנייה זה מבחינתי עולם אחר. הבעיה היא שאני עוד לא מצאתי את הטכנולוגיה, איך לעשות קודם כל את הפעם השנייה ואז את הפעם הראשונה. ואולי זה יהיה הסטארט-אפ הבא שלי, כי זה דבר מדהים, אבל באמת, כאילו, אתה בא עם איזה ממקום לגמרי אחר מבחינת מה אתה רוצה, מה אתה מצפה. אני מרגיש שזו חוויה שונה לחלוטין, ונגיד, זה שהמצגת היא מאוד קצרה וקונקרטית וויזואלית וזה, זה הרבה גם דברים שלמדתי תוך כדי עבודה, לא רק תוך כדי סיבובי גיוסי הון ומצגות למשקיעים, גם בכלל מקומוניקציה ומכזה תקשורת בפנים ארגונית והכל. אז במובן הזה אני מאוד יישמתי את העקרונות האלה במצגת הזאת. רוצים עוד שאלה? מה אני אעשה? אני לא, כאילו, זה לא אני כאילו, זה. אנחנו פשוט, פעם הבאה, טוב, באמת שווה לעשות פעם יותר ארוך, זה. השם לא קשור. אני לא יודע איך לענות את זה, כי לא היה שם סימן שאלה בסוף. אבל אני אגיד רק משפט אחרון על הנושא של מצגות, שאמרתי שזה באמת קודם כל התהליך שאתם עוברים, כאילו שאתם עושים את הדבר הזה והמצגת לעצמכם. תזכרו שהמצגת, יש לה שני פנים, יש מצגת שמציגים בפועל, כמו שאני עושה עכשיו, שהוויז'ואל מאחוריי ואני מציג, ויש לעניין של הנדאוט. עוד לא נולד היצור שיכול להיות שניהם. אז תעשו את המצגת הכי טובה לזה, את המצגת הכי טובה להוא, תזכרו שגם אתם רוצים להנדס את החוויה, לשמור תחמושת. זאת אומרת, אתם באים ואומרים, בדרך כלל משקיעים לא הסכימו להיפגש איתכם לפני שהם יראו מצגת, כי שולחים להם 3,000 זה, ומה לעשות, הם יכולים להכיל רק 5 פגישות ביום, אז הם צריכים לדייק ולבחור זה. אז שלחו להם איזה הנדאוט שיהיה טיזר, שיעורר עניין, שייצור תחושה שיש לכם משהו מעניין והכל, ותשמרו תחמושת למצגת הזאת. ואם הסדר הוא הפוך, באתם ופגשתם אותם בלי לשלוח להם משהו קודם, תוודאו שפה אתם
נותנים בראש, ואז בהנדאוט אתם יכולים לחזק את הנקודות, לא יודע, שאלות שהם שאלו אתכם, דברים שפחות התייחסתם, דברים שדורשים יותר העמקה וכל הזה. טוב, יאללה ביי ותודה רבה ובהצלחה.